פה רואים מה ההבדל בין צד שמאלי וצד ימיני, כמעט ולא רואים, אבל עדיף אם הפסטולי גמר הוא נותן סימנים, הצד הימיני הוא במברשת בלבד, הצד השמאלי הוא עם גמר פסטולי. זה עשיתי לקראת הבוקר, ועכשיו אני מנסה לראות לכם מה שעשיתי לפני פחות משעה אפילו, כן? רואים פה, הצד הימיני הוא במברשת בלבד, הצד השמאלי עם פסטולי, גמר פסטולי, הוא נותן יותר גלים ועדיף. בוא נגיד. אני פה מראה במברשת בלבד. ואני עובר לצד השני ושעשוי גמר בפסטולי, או כל שפכטל יכול לעזור. ננסה להתקרב כמה שאפשר. הנה רואים שטח יפה, מחוספס. וזה מה שנקרא חומר מקסיקאי, שהוא נותן תחושה מת, עבירה מאוד עתיקה, כאילו אדמה. בעיניי הוא יפה. תודה.